למדתי לעבוד עם צוות לאורך השנה, והצוות, והקושי בחיבור, בעבודה, ולהגיע להישגים משותפים ביחד. אני מעדיפה לחשוב, להחליט ולהביא את זה כעובדה. זה משהו שהיה חסר לי באותו זמן, השיתוף בארגון. כבר אחרי מפגש הראשון, חזרתי לעבוד עם מוטיבציה בלתי רגילה להבין איפה אני נמצאת, עם מבט חדש לחלוטין על יום-יום שלי. איפה אנחנו פספסים? איפה אנחנו לא רואים? מה אנחנו צריכים לעשות אחרת? איך אני מנהל ישיבות באופן אפקטיבי? איך אני בונה חזון עם הצוות שלי ודואג שכולם יהיו שותפים לחזון? איך אני בונה מדדי הצלחה או יעדי הצלחה לשנה הבאה? Into the water, אנחנו בפרק מספר 2. המנהיגות המאפשרת מציעה גם להיות אסטרטגיים, גם לאסוף ולגייס את האנשים בדרך, וגם להיות גמישים ביחס לסיטואציה. מנהיגות מאפשרת זה תפיסה, קודם כל תפיסה, ששואלת איך מובילים באופן אסטרטגי ואיך מחברים אנשים לדרך. והתפיסה הזאת שפותחה במערב ארצות הברית בשנות ה-70, תורגמה לשבע פרקטיקות. המנהיגות המאפשרת מביא דברים ממש קונקרטיים. כל מיני כלים שהשורש שלהם זה באינטואיציה. אבל המודל הוא משהו בנוי, מובנה, שאפשר לראות אותו ולהבין אותו. בשבילי זה היה like a thousand light bulbs. הכלי של השיתוף בחזון מעורר השראה זה כלי שהוא מאוד מאוד חזק. ועכשיו, כשנכנס צוות חדש לתארצי, למטה של הארגון, אז זה היה בעצם הדבר הראשון שעשינו. אז אחד הכלים שאני השתמשתי בהם, הכלי של הצמצום. היו הצעות של כמה פרויקטים שרכזות המועדונים אצלנו באחד הפרויקטים הציעו, והיו צריכות להחליט ביחד, לצמצם, להחליט ביחד על שני פרויקטים שהם רואים שהם חשובים לחברה ביחד. אחד מהדברים שלמדנו בסדנה, זה היה כל מיני מודלים של איך מקבלים החלטות. והטווח היה מלקבל החלטה לגמרי לבד בתור מנהל, ואז להודיע לכולם מה הולך לקרות, ועד בניית קונסנסוס שמדברים ומדברים ומדברים עד שכולם מסכימים על משהו. הצלחתי לבודד איפה הוא משלושת הקודקודים של תוצאות, תהליכים או יחסים, הייתה לי בעייתיות, לאיזה מקום אני יכול לייחס הצלחות. ההכשרות מיועדות לכל מי שמוביל תהליכי שינוי. זה יכול להיות ראש צוות, זה יכול להיות מישהו שמוביל קבוצת שותפים, זה יכול להיות מוביל של קואליציה, זה יכול להיות מנכ"ל, מנכ"לית. זה הכשרה מאוד מובנית. אנחנו מלמדים שיטה, כלים, מתרגלים, אנחנו עובדים עם ספרים וחוברות עבודה. אנחנו מלמדים קודם כל את תפיסת היסוד שמורכבת מכך שהמנהיג המאפשר הוא צריך להיות אסטרטג, משתף וגמיש. ואחר כך אנחנו מלמדים בכל יום 2 עד 3 פרקטיקות. אנחנו עושים סדנאות שהן סדנאות ארוכות, מלאות, 3-4 ימים, אבל גם עושים סדנאות ממוקדות בפרקטיקה אחת. זה ממש היה דרמטי. פתאום, people that were very hard for me to get on board with certain things, פתאום הם שם, ככה. אם אתה רוצה להוביל תהליך שינוי ואתה רוצה לעשות את זה לבד, אני לא בטוחה שהסדנה תתאים לך. אבל אם אתה רוצה שיהיו לך אנשים ואתה רוצה לבנות כוח דרך אנשים, הסדנה הזאת מאוד יכולה להתאים לך. כי אנחנו גם נחדד איתך או איתך מהי הדרך ומהם התוצאות שתרצי להשיג. ואנחנו גם נחשוב יחד איתך איך סוחפים אנשים בדרך ואיך... אנחנו יודעים שאנשים זה כוח. הרבה אנשים זה הרבה כוח.